התחתון ירד בסוף. הוא מושך, אתה לא שם לב. הנה, עם הידיים, התחתון ירד בסוף. נראה לי זה לא מוצלח. זה מגיע לכלב הזה? הוא סתם מציק לה ככה. הוא סתם מציק לה ככה. כן, ככה. איזה מפגרים. איזה רעיון לשים ספרי שהוא לא אוהב את הריח הזה. אבל ברמה של האור, אם אני אשים ספרי. אבל גם. עזוב אותו. יש לי את הספרי, זה ישן. גם ככה הוא מתעדמש שלו עולה. קדימה, בלון, תייחס לי אותו. כן, כן, תברחי, יאללה, תתרמקי. תראו, נשאר אותך. תראו, נשאר אותך. משי, בואי. נראה אם הוא יעזוב, כי זה ישן. משי, בואי. עזוב, הנה הוא מריח עכשיו את הספרי. עזוב, נראה אם הספרי יעזוב. מרגיל, הייתי לוקח סכין ושוחט אותו. מסכירה, היא פוחדת, היא חושבת שהוא נובח עליה, שהוא מאיים עליה. תראה מה הוא עושה לה, איך הוא מציק לה. זהו, עשיתי, זה לא עוזר, האפקט שלו עלה.